אני לא מאמין. לא, יש גבול לשטויות בתוכנית הזאת. מה שלומך, מותק? אתה נראה נהדר, אתה יודע? מה זה עם האוטו ככה להיכנס? מה זה? לא, מותק, אני נורא ממהר, בואו נשב קצת, אני נורא ממהר פשוט. גבי, תגיד... אולי? בוא תוריד לי, מותק. נורא ג'נטלמן, תודה. תשמע, תגיד לי, הגולפים זה במודה פה? כי מה שבאירופה זה כבר פסה קומפוזה. לא, באמת, זה כבר לא באופנה, מותק. תגיד, את לא חושבת שאולי כדאי... מה זה הריהוט הזה? נורא גואלי, תשמע, יש לי סג ישן של... סליחה רגע, את לא חושבת שאולי לפני שכדאי שנציג אותך, כי לא כולם מכירים אותך. אוי, כולם מכירים אותי, בין רמת השרון לכיכר המדינה, כולם מכירים אותי. זה מספיק לי, מותק. כן, אז מה הכניסה הזאת, זאת אומרת? מותק, אני רוצה לדבר על ריהוט, תגיד לי, מה זה הריהוט הזה? זה מה שיש פה, מה זה? אתה יודע מה, תתקשר אליי, יש לי סט ישן של צ'ינובה, איטלקי, בצבע קפה שנשפך עליו תה, הוא הלך לי קפוט. אבל לא משנה, לפה זה דווקא נורא יתאים לך, מותק, לא אכפת לי, תצלצל, אני אשלח לך את זה, ואם אתה לא אוהב, no hard feelings, מותק. תצלצל קולקט לז'נבה. לא, יש לי אותו פה, בפנטהאוס פה בארץ, בטח. anyway, no hard feelings, אתה לא אוהב אותו, מותק, אתה יכול לתרום אותו לטלט, לתרום, יש לך מספיק תרומים יש פה בארץ, אתה יודע? אני נורא אוהבת לתרום, למשל, אני תרמתי עכשיו לאחרונה, היה לכם גם לי, קרמל טרום, איך קוראים לזה, נו עם העצים? דווקא תרמתי לחייבר, אתה יודע? מה את אומרת? כן, שיקמו שני, איך קוראים לזה, חמורים עתיקים כאלה. יחמורים. יחמורים שהיו בדיקי. הם נכנסו לדיכאון, אני תרמתי, ודרך אגב, אני עוקבת אחרי זה, הם יצאו מזה, הם ממש השתקמו, הם ממש מצב רוח טוב. נורא יפה. anyway, גבל, לא באתי בשביל זה, אני באתי לומר לך, תשמע חמוד, אני מסתכלת בתוכנית סוף סוף, כבר שבועיים, ואני רואה את הדבר הנורא הזה, תסלח לי, אבל מה זה צריך להיות הדבר הזה, הברכה הזאת, או הכוכב הזה? קלרה. whatever, קלרה, לא משנה, עם האמה הזאת על הראש, והסינר הזה, עם הסנטר הזה קרה, ואני לא יכולה לחכות אותה, זה לא הטיפוס שלי, אבל איך נותנים לדבר כזה לעמוד ולדבר בשם נשות ישראל? אני לא מבינה. מה, זה האישה הכי יפה שאתם יכולים למצוא בארץ? אני לא מבינה איזה גול נפש, תגיד, לא הייתי בארץ בשבוע הזה, אבל יש לי נשים אחרות. מותק, תשמע, אני רואה את כל התוכניות שאתה לך, אני בז'נב, אבל הלב שלי פה. רגע, איך את רואה את התוכניות בז'נב? מה זאת אומרת, מותק, שולחים לי קונטיינר כל שבוע עם כל התוכניות של הארץ, כל, אני מכורה לסיבה למסיבה, סוף סוף, סוף ציטוט, פרפר נחמד, זאת, איך קוראים לה, בדרן הזה, לא יודע, אני השתגעת עליו, איך קוראים לו, הגיע זמן לשון. החברים שלי בז'נב מתים עליו. ההומור שלו נורא מתאים לשוויצרים. באמת, אני מציעה לו להגר, נורא ילך לשם. anyway, גבל, תשמע, מותק, אני באתי להגיד לך שאני פשוט ראיתי גם השבוע בחדשות שהיה כאן בחירות להסתדרות ונורא נורא התרגזתי. אמרתי, איך לא קוראים לי? למה מה שלא אמרה לי שיש? מה זה בשבילי בעיה לקפוץ על 24 שעות מז'נב? את חברת הסתדרות? מה זאת אומרת, אני חברה? יש לי פנקס אדום, למה שאני לא אבחר? נורא הצטערתי שבשגרירות אי אפשר לבחור. אבל anyway, גבל, מה השעה, מותק, אני נורא ממהרת. 10 עוד מעט. אומי גאד, מה העלית? אני נורא ממהרת, תשמע. מה את אומרת? מה? אני פשוט חייבת לרוץ לנגווה, בסיוני. מי זה? יש רספשן בשגרירות המצרית. והיא הזינה אותי, אני לא יכולה לעזב אותה פעם שנייה. did you let her down, אני פשוט לא יכולה... מה אתה צוחק? מותק, אני לא יכולה לעזב אותה, למרות שבינינו... לא צריך להתרכז לשפה. פול וחומוס, זה לא בדיוק הקאפ אוף טי שלי. אבל מה לא עושים בשביל השלום במזרח התיכון? לא אכפת לי. דרך אגב, אני מקווה שאני אפגוש גם את ביבי. אתה מכיר את נתניהו? אוי, אני מרוסקת עליו, אני מרוסקת עליו. הוא משגע, מי גאד, אם אני לא נשואה לקרינגטון שלי, אני הולכת עליו. דרך אגב, עוד רבה, עוד פנוי. יש לי חברה בשבילו, אני צריכה לדבר לפני שהוא יוצא לוושינגטון. יש לי איזו נקודה להוסיף לו לחמשת האבנים של בייקר. הנקודות. אומי גאד, התבלבלתי לחמשת הנקודות של בייקר. אני חייבת להוסיף לו משהו, ואני רוצה גם לדבר איתו על האינתיפאדה. אני רוצה לומר, חבר'ה, חייבים לסיים את העניין הזה באינתיפאדה. אני נורא סובלת מזה, נורא. מה יש לך באינתיפאדה? לא מבין. מה זאת אומרת, מה יש? את בז'נב, ואינתיפאדה פה. קודם כל, אני בארץ גם... אני גם בארץ מספיק נמצאת, חוץ מזה, כשבאים אליי למשל לארץ, באים אליי אורחים מחוץ לארץ, אני צריכה לארח אותם. אז בזמנו היה לקחת אותם לסונסטה, יכולת לקחת אותם לאינטרקונטיננטל בירושלים, לאכול קבב בבית לחם. עכשיו לקחו לי את סונסטה, האינתיפאדה אי אפשר לנסוע לירושלים, ואת הקבב גם לקחו לי, אי אפשר. רציתי שיראו משהו אותנטי, כמה אפשר לאכול סושי, סושי, זה יש להם את זה גם מחוץ לארץ. לא באמת, למה כבר אפשר לטחון נושא, כבר שנתיים מדברים על הדבר הזה. מזל, מזל שחומת ברלין נפלה. מה? מה זה מה? מה, אתם לא שומעתם על זה בארץ?
אין לכם פה רואים עולם? יש לכם בשבוצי שבת רואים עולם, לא? כן, לא. לא ראיתם את זה? בסדר, ראינו, אז נפלה חומת ברלין, סוף. אוקיי, טוב, אז עכשיו זה, התוקף דטרן, על זה מדברים עכשיו. אתה יודע, אני הייתי שם, זה רגע היסטוריה, אני רוצה להגיד לכם, הברבריזם הזה, הוונדליזם, כל הקומוניסטים האלה שהתרסקו לחומה ורצו ורצו והפילו חומה שיצאה כבר 40 שנה, עם גרפיטי כל כך יפה, עם כאלה אומנויות, ואפשר לחשוב למה הם רצו? למה הם רצו? לחופש? רגע, אתה היית שם? לא יודע, אני הייתי שם, הם רצו למה? לחופש? לא, הם רצו לסופרמרקט בשביל לקנות רדיו טייפי. אני אומרת לכם, אני ברחתי השבוע, באתי לפה, למה? אני כבר לא יכולתי יותר, אני ראיתי כל המיליון שקומוניסטים הולכים ככה עם הרדיו טייפ על הכתף, עם מוזיקה, אם לא הבדל בצבע, הייתי בטוחה שאני בהרלם. ממש, די שבוע, היה לי די שבוע. דרך אגב, מותק, אתה יודע שנזכרת, אני חייבת לרוץ, אבל איפה אתם תקשו לי, מי גוד? אה, היר. מותק, הנה, תראה, הבאתי לך משהו. אני לא מאמין, את חושבת עליי בז'נב? שלא תגיד, מותק, אני אגואיסטית, אני לא אגואיסטית. אני אפתח את זה עכשיו פה? תפתח, בבקשה. את בטוחה שאת לא מאחרת לשגריר, נכון? מותק, אני נורא מאחרת, אני באתי את הז'קט שלי כבר, אבל בינתיים תפתח, זה הפתעה, משהו. לא, אני ממש נורא אחוזית על... אבן. מותק, אתה יודע מה זה? מה זה? זה אבן מהכותל. אה, סליחה, מחמת ברלין. זה נורא אין עכשיו, מה אתה מדבר? האבנים של האינתיפאדה כבר לא אין. אני, אתה יודע, עכשיו אין בית באירופה שאין בו את האבן הזאת. חייך. זה אבן ממש, כן, אתה, זה פיס, אתה יכול לשים את זה כאן או כאן, ופעם הבאה אני אשיג לך אחד עם גרפיטי. תודה רבה. אוקיי, דרגי, אני מוכנה לרוץ, ביי. אני לא אעצור אותך. אתה לא תשכח את העניין הזה עם האמה הזאתי. אני לא אשכח, ואני גם בעניין ה... אני אגיד לך מה, אם אתה לא... מה? איך הריהוט הזה נקרא? צ'ינובה, מודי. צ'ינובה, זהו. עכשיו תקשיב לי, מודי, אם אין לך מה לעשות עם הקלרה הזאת, תשלח אותה אליי, אני השבוע בדיוק פיטרתי את העוזרת הפולניה שלי. ואני כבר אמצא לקלרה, בשלושת המפלסים שיש לי, כבר הייתי אמצא למה לעשות, בסדר? דש לה... אוקיי, צ'או, דרלינג, אני רואה שאמורה, אמורה, אמורה, אני אוהב את עצמי. כן, חנה לסלו.